ככה הוא קפץ עם הסכין. כמו שאמרתי, אז קיבלתי דקירות פה, ראיתי שהמעיים יוצאים. בדרך הוא כל הזמן אמר לנו שהוא הולך למות. הולך לראות קירה בתחום חברון. הוא הובא לבית החולים בירושלים. כל דקה הייתה קריטית כדי להציל את חייו. הדקירות הראשונות היו פה. פה, כן. מפה יצא גוש ככה. מתחיל לזוז ככה עם המעיים ביד ימין. נשקפתי על הרצפה והסתכלתי שמאלה. וראיתי שאני שוכב בשלוליית דם בקוטר של מטר בערך. ראיתי את המעיים ככה פה, יצא כבר גוש בערך איזה 4 קילו. והתחלתי לקרוא שמה ישראל. זה מה שעשיתי. קראתי כל הזמן, שמה ישראל. עשיתי חשבון נפש, מה הספקתי בחיים, מה לא הספקתי בחיים. וכל הזמן חשבתי על בעצם זה שאני הולך למות עכשיו. יש סיפורים שבסוף יום צילום אתה אומר, אילו היו נכתבים לסרט, אף אחד לא היה מאמין להם. אבל איך תתווכח עם התסריט שברא אלוהים? והתסריט של החיים מתחיל אצל ילד אוקראיני ממשפחה נוצרית אדוקה שמגלה את היהדות בגיל 11. כשהוא מסתובב בשוק הפשפשים, קונה כל ספר עברי שנקרא בדרכו. חולם על ייעוד חייו, להיות יהודי. אדוני אחד. בגיל 11, כשהייתי בא לסכנות, ונגיד היה שם התקווה, המנון ישראל, הייתי קם, עומד, לא הייתי מסוגל לשבת, והייתי בוכה. לא יודע למה. אפילו אני למדתי את המילים של המנון של התקווה בלי להבין את משמעותם של המילים. כך שהייתי קם ב-8 בבוקר ועד 12 בלילה, כל יום, כמעט ולא הלכתי לבית ספר לפעמים בשביל ללמוד עברית. החלום שלי היה רק להיות בארץ לפחות פעם אחת. Как дела? Матери, конечно, כמו לכל אימא זה קשה לחיות עם זה. Даже я не очень буду сейчас переживать, зная, с какими людьми ты общаешься. כשנפצע מאיר קבעו לו 10% סיכוי לשרוד. ההורים המודאגים מגיעים מאוקראינה, לא עוזבים את מיטת בנם בבית החולים. עם הוריו המאמצים מקריית ארבע יחד, מתפללים כל אחד בדרכו שהילד יצליח לעמוד שוב על רגליו. Ты хочешь, чтобы я вернулся жить в Украину? Это очень большой вопрос. Я хочу, чтобы мы жили рядом. זו שאלה מאוד טובה. היא מאוד רוצה שאנחנו נחיה בקרבת מקום, כך שהיא תוכל לראות אותי כל יום. שהעיתון נתן לי חופשה, אבל אני לא יכולתי לא לכתוב. הידיים ככה רעדו עם המקלדת. אהרון גרנות, אביו המאמץ של מאיר, נחשב סלבריטאי בעולם העיתונות החרדית. אני כתב הבלגנים. קוראים איתי אנגל של, נקרא זה, של החרדים. כשהגיע לראיין את נשיא אוקראינה אלכסנדר טורצ'ינוב, מאיר היה מתורגמן שלו. כשסיפר לו אז מאיר שחלום חייב לעלות לישראל, מיד הציע לו אהרון את ביתו בקריית ארבע, ומשפחתו ימצא אותו לבן. איך מרגיש אדם שיקירו נמצא בסכנת חיים? בכניסה לשערי צדק למיון, אני פורץ לחדר מיון, שואם, דוברת בית החולים שערי צדק, אוסרת אותי, אהרון, שכחת את הכללים, הפצועים רק הרגע הגיעו. היא מכירה אותי מהצד העיתונאי. אומר לה, שואם, אחד הפצועים זה הבן שלי. שבועיים אחרי שכמעט איבד כאן את חייו, חוזרים אהרון ומאיר לבית הכנסת חזון דוד. מקום שהממשלה הכריזה עליו מאחז בלתי חוקי ונהרס כבר 37 פעמים. תחזור שוב לסוכה הזאת שהיא תהיה? כמובן. כן? כמובן. אבל יש, חוץ מישראל הזאת שהיא בתוך קריית ארבע וחברון, אפשר להיות ישראלי גם לא בקריית ארבע. אפשר להיות ישראלי, כל אחד הולך בדרכו, אבל אני מעדיף להיות יותר מחובר ל... לשורשים של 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 עם ישראל, וזה חברון. הפסטורליה של כביש 60 משקרת. בדרך מקריית ארבע לירושלים מתרחש בכל יום אירוע ביטחוני. רק הבוקר כשנסענו לקריית ארבע, מחבל דקר כאן חייל. כי
אל שומע תפילות ותחנונים אתה, ברוך אתה אדוני שומע תפילה. הפעם האחרונה שמאיר עשה את הדרך הזאת לירושלים הייתה באמבולנס נאבק על חייו. עכשיו הוא חוזר שוב לפגוש את הצוות שהציל אותו. בטח שאני זוכר אותו. עוד איך אני זוכר, גם זוכר את אבא שלו בחוץ שדיברנו איתו. כן, אני פה. הנה, הנה אבא. מרפא חולים. כן. איך אתה? יותר טוב מפעם האחרונה שראית אותי. כן. אני, מה שאני זוכר מכל המראה, זה באמת הבהלה שלו והעיניים, המבט. ואני בטוח שזה בגלל המראה של האיברים הפנימיים, שאנחנו לא כל יום רואים אותם. שלום, שלום, שלום. שלום. כולם פיקרים אותך, ככה, איזה יופי. איזה כיף לראות אותך. כבר דיברנו אותו, אמרנו, מאיר, אל תדאג, אנחנו נשמור עליך, אנחנו עכשיו נרדים אותך, כי אתה הולך חדר ניתוח, ולקחנו אותו. אנחנו הולכים להתנות את הזאת. חדר הטראומה של שערי צדק הוא כנראה לוקיישן שאי אפשר לדבר בו בימים כאלה. זמן עד 20 דקות. רצינו מפגש מרגש של מאיר והרופאים, וברגע המקום הופך שוב לחמ"ל שמציל חיים. אני מנהל את הטיפול, רק אני מדבר, ואף אחד לא מדבר חוץ ממני. זה, תביאו ערכה לפתיחת כזה שתהיה מוכנה פה כבר, בסדר? איפה אני? בשנייה אחת מתערבב את כל המציאות הישראלית בחדר אחד. כאן עומד מאיר, וממול צוות הטראומה שמתארגן להגעה של פצוע נוסף. בעוד דקות ילחמו על חייו, אלא שהפעם יהיה זה מחבל שניסה לתקור חייל בחברו. אני אשאל אותך שאלה קשה. מי שיכנס לפה זה יהיה מישהו שרצה לפגע. נכון. לך עוברת המחשבה בראש? תסתכל מה קורה פה, תראה איזה רצינות יש פה של אנשים, אף אחד אפילו לא מעלה את השאלה, אני גם לא אומר לאנשים, תבואו, יש אירוע של מפגע, מי זה מעניין אותו בכלל פה? מישהו פה יודע? אם תקשיב למנגינה שיש פה, מגיע פצוע. אם אנחנו מתחילים להיות שיפוטיים, המדרון החלקלק הזה הוא האסון הכי גדול שיכולת לרפואה, אין פה שום בעת עמדה פוליטית. לא טריוויאלי בימים האלה שבני שלוש שעות טיפלנו בחייל, שהגיע פה מצב קשה בגלל מישהו שרצה להרוג אותו, מצלנו את החיים שלו, ואתה אומר, מה עכשיו אתה? מציל חיים של מישהו? מה עכשיו אתה מציל? אותם אנשים מצילים חיים של מישהו אחר? זה כל כך רגיש, זה כל כך בעייתי. אולי מאיר לא יודע מי הפצוע שאמור להיכנס לכאן, הוא מבקש להישאר בחדר. אני יודע שזה חשוב לך לראות מה נעשה. אבל הצוות הרפואי מבקש ממנו לעזור. עכשיו הוא נמצא באיפוריה שלו וכל הדברים, ובא לראות אותם תמות, וזה בסדר, זה מראה על שיקום, אבל לא כדאי שיראה את זה. זה בעיקר מסתיים בתרגיל טוב כהכנה, מצטלם טוב לטלוויזיה, נקבע מותו בכביש המנהרות. החדר מתרוקן במציאות של ימינו, ודאי לא להרבה זמן. והתמונה של אהרון ומאיר יוצאים מבית החולים יחד, אמורה הייתה להיות תמונת הסיום. אלא שלפני יומיים עשה מאיר צעד משמעותי בקשירת גורלו לארצנו הקטנה.